שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של טופ 10. תכונות גוף נדירות מסוימות קיימות אצל מעט אנשים מרחבי העולם, בין אם זה דם שממש זהב או עיניים בשני צבעים שונים. אז בסרטון של היום נציג אנשים עם איברים נדירים ועוד תכונות מיוחדות שאין לאף אחד. תשארו עד סוף הסרטון כי לא כדאי לכם לפספס את זה, ותאמינו לי, בינינו אתם לא תרצו. אז קדימה, בואו נתחיל. במקום העשירי, עיניים בצבע שונה. הטרוכרומיה היא וריאציה בצבע. המונח משמש לרוב לתיאור הבדלי הצבע של הקשתית, אך ניתן ליישם אותו גם על וריאציות של צבע של שיער או גם של עור. וזה גם עשוי לעבור בתורשה, או להיגרם על ידי פסיפס גנטי, כרימיזים, מחלה או פציעה. זה מתרחש בבני אדם ובגזעים מסוימים של בעלי חיים מבויתים שונים הקורנים מהאישון. זאת בעצם אומר שיש לכם קבוצה נוספת של DNA שיכולה להוביל לאור פסיפס או להטרוכרומיה, הבדל של צבע העיניים. המצב אינו מזיק לחלוטין. ייתכן שצבע הקשתית לא יישאר קבוע לאורך חייו של האדם. לדוגמת, תינוקות רבים נולדים עם עיניים כחולות שמתקעות במהלך 3 השנים הראשונות לחייהם. במקום התשיעי, דם זהב. עד המאה ה-20 איש לא ידע מדוע חלק מהאנשים מתו לאחר עירוי דם, בעוד שבאחרים קבלת דם מתורם לא גרמה לבעיות. בשנת 1901 קארל לנדשטיינר, ביולוג, רופא ואימונולוג אוסטרי, זיהה את סוגי הדם B, A ו-O כאשר רובם אינם תואמים. רק עם כמה טיפות דם מקבוצה לא תואמת שהובילה לתחייה של העברה, המחלה ואפילו המוות. הוא זכה בפרס נובל לפיזיולוגיה או רפואה על עבודתו בשנת 1930. סוגי הדם עצמם מבוססים על נוכחות או היעדר מולקולות שונות על פני כדוריות הדם האדומות. דם הזהב הוא סוג דם כל כך נדיר כי אין בו אנטיגנים. כל אחד יכול לקבל את הדם וסגולת הריפוי שלו הרבה יותר טובה מאחרים. יש רק 40 אנשים בעולם המחזיקים בסוג דם הזה, מתוכם רק 9 מהם תורמים פעילים. במקום השמיני, שרירי כף יד ארוכים. זה נקרא גם פלמירס לונגס. בעצם זה השריר שעזר לאבותינו לטפס על עצים. למרות שאנחנו לא משתמשים בזה יותר, יש אנשים שעדיין יש להם את זה. זה יכול לשמש אם מישהו צריך השתלת גיד, אבל מבחינה תפקודית זה חסר תועלת לחלוטין. בשביל לבדוק אם יש לכם את זה, הניחו את הזרוע שלכם על משטח שטוח, ואז תיגעו באגודל שלכם עם הזרת. הוא אמור לצוץ מתוך פרק כף היד שלכם. הפלמירס לונגס הוא שריר הנראה כגיד קטן, כי אם כי הוא לא תמיד קיים. בנוסף הוא נהדר בכ-14% מהאוכלוסייה. עם זאת, מספר זה יכול להשתנות באוכלוסיות אפריקאיות, אסיאתיות ואינדיאניות. היעדר הפלמירס לונגס אינו משפיע על חוזק האחיזה. במקום השביעי, הגן DEC2. זה חלומו של כל אחד. מוטציה גנטית המאפשרת לתפקד כרגיל עם רק 4-6 שעות שינה בלילה במקום 8 רגילות. בשנת 2009, פרופסור לנוירולוגיה באוניברסיטת קליפורניה בסן פרנסיסקו, יאן הויפו, PhD, גילה מוטציה בגן DEC2, במשפחה של ישנים טבעיים קצרים. אנשים שהולכים לישון בשעה רגילה, עד איזה 11 או בין חצות, אך מתעוררים באופן טבעי בשעה 5 בבוקר. אלו לא אנשים שיכשירו את עצמם להתעורר מוקדם, הם נולדו ככה, אומר פור. לאנשים כמו ניקולס טסלה, מרגרט תאצ'ר ווינסטון צ'רצ'יל, הייתה את הבעיה הזאת, או שאפשר לקרוא לזה ברכה. הגן DEC2 בעצם מאפשר לאדם לעבור מחזור שינה בזמן קצר יותר מאשר רובנו. לא פלא שכמה אנשים השתמשו בתוספת הזמן כדי להגיע לגדולה. במקום השישי, LRP5. גן זה הוא די נדיר והוא הופך אתכם לעל אנושיים. העצמות שלכם יהיו ממש קשים לשבירה והאור שלכם יהיה פחות נוטה בעקבות זה להזדקן. עם זאת, זה גם אומר שלאדם עם מצב זה יהיו בעיות עם החלפת מפרקים בגיל מבוגר. חלבון LRP5 ממלא תפקיד חשוב בפיתוח ותחזוקה של מספר רקמות. במהלך התפתחות מוקדמת, הוא עוזר להנחות את התמחות של תנאים ברשתית, שהיא הרקמה הרגישה לאור בחלק האחורי של העין. חלבון LRP5 מעורב גם בהקמת הספקת דם לרשתית ולאוזן הפנימית. בנוסף, החלבון הזה עוזר לווסת את צפיפות המינרלים של העצם, שהיא מדד לכמות הסידן והמינרלים האחרים בעצמות. המינרלים נותנים לעצמות חוזק, מה שגורם להן פחות להישבר. טוב, אני חייב להודות שזה ממש מגניב. במקום החמישי, חור נוסף באוזן. זאת הוכחה שפעם לכל היצורים החיים היו זימים. רק לחמישה מהאנשים בעולם יש את זה. שוב, אין תועלת וזה גם לא מסוכן. זה רק חור ליד האוזן שלכם. בור פארה-אוליקולרי הוא חור קטן ליד האוזן שלכם שנולדים איתו. רוב הזמן זה לא מזיק ואינו גורם לבעיות בריאותיות.
חור זה מסמן מערכת סינוס מתחת לאור שנמצאת במקום הלא נכון. מסלולים אלה יכולים להשתנות בגודלם. לחלק מהאנשים יש מסלול קצר בעוד שלאחרים יש מסלול ארוך יותר. בדרך כלל יש רק חור אחד והוא בדרך כלל בצד ימין. רוב האנשים לא מבינים שיש להם חור עד שיש להם בדיקת אוזן, אף וגרון, שגרתית או סוג של זיהום. חורים אלה הם מולדים. בעצם אתם נולדים עם אחד כאשר האוזן שלכם לא מתפתחת במלואה לפני הלידה. זה מצב שכיח ונחשב לבלתי מזיק. אם אתם נולדים עם שלושה חורים, פה אתם כבר צריכים להיבדק לגמרי. שתיים זה עוד בסדר, אבל שלושה זה... אני אישית חושב שזה חריג. במידה ואולי יש לכם ארבעה חורים באוזן, זה... אתם בבעיה. ובמקום הרביעי, צלע נוספת ליד הצוואר. צלע צווארית בבני אדם היא צלע נוספת הנובעת מחוליה הצווארית השביעית. נוכחותה מחריגה ומולדת הממוקמת מעל הצלע הראשונה הרגילה. על פי הערכות, צלע צווארית מופיעה ב-0.2 עד 0.5 מהאוכלוסייה. אנשים עשויים להיות צלע צוואר בצד ימין, בשמאל או בשני הצדדים. רוב המקרים של צלעות צוואר הרחם אינם רלוונטיים מבחינה קלינית ואין להם סימפטומים. צלעות הצוואר מתגלות בדרך כלל במקרה, לרוב במהלך צילומי רנטגן וסריקות סיטי. עם זאת, הם משתנים מאוד בגודל ובצורה, ומקרים נדירים מלולים לגרום לבעיות כגון תרומה לתסמונת כלשהי במוצא בתחזה. בגלל לחץ על העצבים שעלול להיגרם מנוכחות הצלע. וזה בהחלט משהו שממש אבל ממש לא נעים. במקום השלישי, המחסור שמרחיק מחלות לב. לכולנו יש את הגן PCSK9 בתוכנו. עם זאת, לכמות קטנה מאוד מהאוכלוסייה יש את זה בכמות פחותה. מחסור הזה מפחית את הסיכון למחלות לב ב-90%. זה גם אומר שהם לא באמת צריכים להתעסק בקולסטרול. PCSK9 הוא חלבון המיוצר בכבד. מחקרים הראו שאנשים עם רמות גבוהות של PSK9 נוטים לסבול מקולסטרול גבוה לאורך חייהם ולפתח מחלות לב בשלב מוקדם. אבל אנשים עם רמות נמוכות נוטים להיות בעלי קולסטרול נמוך וסיכון נמוך יותר למחלות לב. לכמעט אחד מכל 50 אפרו-אמריקאים יש אחת משתי המוטציות ב-PCSK9 המורידות את רמת הקולסטרול LDL בכ-30%. מוטציית מיניסנס, שכיחה אצל קווקזים, מורידה את רמות ה-LDL בכ-15%. ובסופו של דבר, הכל תלוי בגנים שלכם ושל בני המשפחה שלכם, של ההורים ושל הסבים. במקום השני, היכולת לראות יותר צבעים עקב טטרכרומטיות. שמעתם פעם על מוטות וחרוטים משיעור מדעים או מרופא העיניים שלכם? הם המרכיבים בעיניים שלכם שעוזרים לכם לראות אור וגם צבעים. הם ממוקמים בתוך הרשתית, שזו שכבה דקה של רקמה דקה בחלק האחורי של גלגל העין שלכם ליד עצב הראייה. מוטות רגישים לאור וחשובים כדי לאפשר לכם לראות בחושך. קונוסים אחראים לאפשר לכם לראות צבעים. רוב האנשים, כמו גם פרימטים אחרים כמו גורילות, אורנגוטן ושימפנזים, ואפילו כמה חיות כיס, רואים צבע רק דרך שלושה סוגים שונים של קונוסים. מערכת הדמיית הצבע הזאת ידועה בשם טריכומטיה, שלושת הצבעים. אבל קיימות ראיות מסוימות לכך שיש אנשים שיש להם ארבעה ערוצי תפיסת צבע שונים. זה ידוע בשם טטרכרומטיה. מקורון זה מאפשר לאותם האנשים האלה לראות יותר סוגים של צבעים, ובשבילם העולם נראה יותר חי וצבעוני. שזה לגמרי הפך מעיוור צבעים, שלרוב לא רואים צבעים מסוימים או רואים אותם בגוונים שונים. ובמקום הראשון, שתי שכבות של ריסים. ריסים כפולים הוא מצב ממש נדיר שבו יש לכם שתי שורות של ריסים. השורה השנייה עשויה להיות קבוצה מלאה של ריסים, או שהיא עשויה להיות אחת או כמה. הם גם עשויים להיות דקים או קצרים יותר מהשורה הראשונה של הריסים שלכם. הריסים הנוספים יוצאים מבלוטות המימביאן שבקצה האפף. בלוטות אלה מעצרות בדרך כלל שמן שמצפה את הדמעות, מה שמונע מהן להתייבש מהר מדי. ישנן שתי דרכים עיקריות להשיג ריסים כפולים. אם נולדתם עם זה, זה נקרא דיסטיכיאזיס מולדת. אתם יכולים לקבל את זה גם בהמשך חייכם, ואז זה נקרא דיסטיכיאזיס נרכש. ריסים כפולים אינם מזיקים מכל מקרה. זה אומר שיש לכם שורה שנייה של ריסים. ואם הם מתוחזקים כראוי, זה באמת יכול להדגיש את העיניים שלכם. אליזבת טיילור בהחלט דוגמה טובה לזה. וזהו זה הכל להיום, אז אם הגעתם עד לפה, תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים שלנו, וכמובן להירשם לערוץ ולעשות לנו לייק. תרשמו לנו למטה בתגובות איזה מקום לדעתכם הכי מיוחד, או איזה מהם הייתם רוצים. מקווים עוד שנהנתם, עד כאן, טופ 10.